שלום לכולם, כאן מעוז כדורגל, ואנחנו לא נפגשנו הרבה זמן בגלל המצב שקורה אצלנו בארץ. טוב, אז חברים, בואו נתחיל בסרטון. והיום חברים, אנחנו נדבר על רן זהבי שחוזר לנבחרת ישראל בגלל שהוא פרש בגלל דברים שהיו לו עם הצוות המקצועי, והוא חוזר לשחק בנבחרת ישראל, וזה כרגע מאוד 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 טוב לנו, כי ככה יש לנו יותר סיכוי לעלות לשלב הבתים של הליגה האירופאית. אז חברים, רן זהבי שיחק במשחקים נגד קוסובו, רומניה, שווייץ ואנדורה. אז חברים, אנחנו מאוד מקווים שנעלה לשלב הבתים של הליגה האירופאית. אז חברים, עד כאן להיום. אל תשכחו לעשות לייק לסרטון, להפעיל את הפעמון, להירשם לערוץ, ויאללה ביי.